שלום, קוראים לי אביטל ואני מקרן אתנה, הקרן להעצמת מורות ומורי ישראל. הקרן פועלת רבות כדי לקדם את מעמד המורה בישראל וכדי לקדם את הלמידה אל עבר המאה ה-21. בגלל זה יצאנו בפרויקט החדשני ופורץ הדרך שלנו מעבדת הדמיון, ואשמח לספר לכם עליו. מעבדת הדמיון הינו פרויקט פורץ דרך שמחולל מהפכה במערכת החינוך. באמצעות טכנולוגיה אימרסיבית, אינטראקטיבית, חדשנית, כיתת הלימוד הופכת מחדר הרצאות ביושבים התלמידים ליד שולחן ומקשיבים למורה, לחוויה חינוכית מודרנית, פעילה ומענה. החומר הנלמד מוקרן על שלושה קירות ורצפה, ובעזרת חיישנים כל משטח הופך למשטח מגע אינטראקטיבי. בכך מוקפים התלמידים בסביבה המשקפת את הנושא הנלמד ומפעילה תחוש הדמיון והסקרנות שלהם. אימצאות בתוך סביבה הקשורה לנושא הלימוד משפרת את הקשר בין התלמידים לחומר הנלמד ויוצרת הבנה עמוקה יותר וזיכרון טוב יותר. גם עבור המורים יש יתרונות רבים במערכת, והתברר שהם יכולים להעביר יותר חומר בפחות זמן בצורה חווייתית עבור התלמידים. המורות והמורים המלמדים בכיתת העתיד שלנו מדווחים על עלייה בהשתתפות פעילה של התלמידים בשיעורים, חיזוק הרצון ללמוד וידע שנשמר בצורה טובה יותר אצל התלמידים. למעבדת הדמיון גם השפעה ניכרת על בניית כישורי החיים של המאה ה-21, כגון חשיבה ביקורתית, פתרון בעיות, עבודת צוות ועוד. מעבדת הדמיון כבר כוללת מאות רבות של סביבות אימרסיביות ומערכי שיעור מוכנים בשלל נושאי לימוד. בנוסף, מורות, מורים ואפילו תלמידים יוצרים מערכים וסביבות בקלות בעזרת מערכת בק אופיס משוכללת. מעבדת הדמיון מאפשרת למחנכים של היום לעבור לתפקיד של מנטור המלווה ומנחה את התלמידים אשר חייבים לרכוש בבית הספר כלים מעשיים לחייהם כבוגרים. התלמידים של היום נולדו לעולם מוצף טכנולוגיה אשר צוברת תאוצה ומתפתחת מיום ליום. אנו באתנה דואגים שלמורות ולמורים יהיו הכלים המתקדמים ביותר, ומעבדת הדמיון היא כיתת העתיד. אנו זקוקים לעזרתכם להמשיך ולהפוך את הדמיון למציאות.